אומר לך, אני מאמין לך, מאוד יכול להיות שהוא לא מאמין לך, הוא רק רוצה שאתה תאמין לו. עכשיו, את הבנת? כן. זאת אומרת, אם מישהו אומר לך, כן, אני מאמין לך, מאמין לך, יכול להיות שהוא בכלל לא מאמין לך, הוא אומר שהוא מאמין לך רק כדי אחר כך לגרום לך להאמין לו, כי הוא רוצה לטעות אותך במשהו. אבל הקטע הוא צריך לשים לב שהמוח, ברגע שהוא רואה שמישהו מאמין, אתה רואה שמישהו מאמין בך, אינסטינקטיבית אתה מאמין לו. אתה רוצה שמישהו יאמין לך, תראה לו שאתה מאמין לו. שאלה מה יש מאחורה, מה זה אומר, למה זה כך, אז בוא נראה. הסיבה לכך היא כי אדם זר שמדבר איתך, הוא חש תחושה בסיסית של זרות ושל חוסר התאמה בינך לבינו. זאת אומרת, באינסטינקט הבסיסי, כשבן אדם מדבר איתך, אז יש אוטומטית, אתה אומר, הוא אדם זר, אולי הוא מנסה לדפוק אותי, לרמות אותי, אתה בא למכור למישהו משהו, אולי אתה לא יודע מה הכוונותיו, אז יש כאילו את התחושה של הדיסטנס הזו של הריחוק בינך לבינו. ומטבע הדברים, אדם אחר יתנהג כלפיך בחשדנות כלשהי, משום שהוא מרגיש שאתה והוא שני אנשים זרים, ושלא בטוח שיש לכם אינטרס משותף, אלא אולי יש ניגוד אינטרסים וכיוצא בזה. זאת אומרת, נגיד שאתה בא למכור מוצר ללקוח, או לאו דווקא בתהליך של מחירה, הבן אדם השני אומר, אני חושד בו, אין לי עדיין, כאילו, אין לו אמון בך, כי הוא אומר, איך אני יודע מה האינטרס שלו? הוא בן אדם זר, יש לו רצון אחר, אז למה לתת בו אמון? כאילו, למה הוא מנסה לדפוק אותי, או לא מנסה לרמות אותי? כאשר אתה גורם לאדם האחר להבין שאתה עצמך כן נותן בו אמון, אתה בעצם משדר לתת המודע שלו את המסר שאומר, שאתה חושב שיש לכם אינטרס משותף, ושאתה עצמך לא מרגיש שהוא אדם זר, אלא אתה מרגיש שהוא אדם קרוב שאתה יכול לסמוך עליו. זאת אומרת, מה זה אומר? זה אומר כזה דבר. אם אתה רוצה להגיד למישהו, תקשיב, אתה יכול לתת בי אמון, אז מה עושים? שואלים את השאלה כזאת. למה הוא לא נותן אמון? כי הוא מרגיש שאתה אדם זר. אז בעצם, אז עובד ככה. אתה יכול להגיד לו, תקשיב, תן בי אמון. אבל אז הוא יגיד, בתת מודע שלו, למה שניתן בך אמון? הרי אתה בן אדם זר. אז מה שאתה יכול לעשות, להגיד לו, תקשיב, אני לא בן אדם זר, תן בי אמון. אבל אז הוא יגיד, רגע, מי אמר שאתה לא בן אדם זר? זה שאתה אומר לי שאתה לא בן אדם זר, זה אומר שאתה לא בן אדם זר? זה כאילו שקוף, שאתה אומר לו, אני לא אדם זר, תאמין לי. אז פה היותר מתוחכם אומר, זה תגיד לו, אני לא בן אדם זר, תאמין לי, ואז במילה הוא יאמין לך, באמצעות זה שתגיד לו, אני מאמין בך. אני מאמין לך, אני סומך עליך. או תשדר לו שאתה מאמין לו, ואז בעצם כשאתה משדר למישהו שאתה מאמין לו, אתה בעצם, קודם כל אתה כאילו אומר לו אני מאמין לך, ואז בעצם המסר אתה תקרתי שאמרת לו, אני רואה בך כאדם לא זר, והמסר הפנימי יותר זה אנחנו לא אנשים זרים, ואז המסר שהוא שומע זה אני לא זר ממך, ולכן גם אתה יכול לתת בי אמון. אתה מבין? כאילו אם אתה סתם רואה בן אדם, בוא נתח את זה עוד פעם, בשביל להבין את העניין. שתי ישויות נפגשות. כל ישות אומרת, רגע, איך אני יודע שיש לו את האינטרס שלי? אולי יש לו אינטרס מנוגד. איך נדע? אז עכשיו לכאורה, אתה יכול להגיד לבן אדם, תקשיב, תאמין לי. למה שיאמין לך? אתה יכול להגיד לו, תקשיב, אני לא בן אדם זר, יש לי אינטרס משותף איתך. למה שאני אמין לך שיש לך אינטרס משותף איתי? מי אמר? אולי אתה עובד עליי. אז מה שעושים, עושים משהו שממנו הוא יבין שיש לך אינטרס משותף איתו, וזה על ידי שאתה אומר לו, אני מאמין לך, אני סומך עליך, או וכו' וכו', דברים שגורמים לו לראות שאתה מאמין לו, ואז בתת מודע שלו רץ, רגע, אם הוא מאמין לי, איך יכול להיות שהוא מאמין לי? למה הוא מאמין לי? מה, הוא סומך עליי? מה, הוא חושב שיש לנו את אותו אינטרס? אם הוא חושב שיש לנו את אותו אינטרס, ואפילו סומך עליי, אז כנראה שבאמת יש לנו את אותו אינטרס. יש לנו את אותו אינטרס, אז אני יכול לסמוך עליו. הסיפור, וזה הכל... יכול להיות שזה נכון, יכול להיות שזה גם מניפולציה. נראיתי מישהו מהצד, זה גם מהצד של איך אתה יכול לעשות את זה, גם מהצד ההפוך. מניפולציה משותפת. לא, אני בא להגיד שיכול להיות שאם מישהו נותן בך אמון, שהוא באמת אומר לך יש לנו אינטרס משותף. יכול להיות מצב שהוא אומר לך, שהוא נותן בך אמון, הוא לא מאמין לך בכלל בגרוש, אבל הוא אומר לך שהוא מאמין לך בשביל שאת בכלל תאמיני לו. כדי לעשות מניפולציה למוח. המוח הוא כמו תינוק. המוח נשמע כמו תינוק, או שהוא מגיב לדברים. מה זאת אומרת כמו תינוק? שאתה, ברגע שאתה אומר לו משהו מסוים, הוא... אתה תמודע, מגיב כמו ילד קטן כזה, אמרת לי ככה, זה כנראה... עכשיו, אבל זה בן אדם, אבל המניפולציה הזאת, או כל שאר המניפולציות, עובדות על אנשים שלא מודעים לעצמם. מה זאת אומרת לא מודעים לעצמם?
זאת אומרת, ברגע שמתעוררת בך תחושה של אני מאמין לו, ברגע שבך מתעוררת תחושה אני מאמין לו, אם אתה מודע לעצמך למה אני חושב שאני מאמין לו, אז אתה יכול להינצל מהמניפולציה הזאת. כי אם מתעוררת בך תחושה, סמוך עליו, ואתה לא יודע מאיפה התחושה הזאת באה, אתה חושב היא באה מתוכך. זאת אומרת, רגע, זה אני באמת חושב להאמין לו. אבל אם אתה אומר, רגע, למה אני מאמין לו? אני באמת צריך להאמין לו, שאני מאמין לו רק בגלל שאני מניח שיש לנו אינטרס משותף. ולמה אני חושב שיש לנו אינטרס משותף? כי באמת יש לנו אינטרס משותף, או כי הוא אמר לי משהו שמכך אני משיג ש... כאילו, התהליך הזה, מה שיש פה, זה בעצם סוג של מודעות. זאת אומרת, איך אני יודע את מה שכתוב פה לצורך העניין? כי זה עניין של מודעות, שברגע שקופצת בך תחושה כלשהי, ואתה בודק, רגע, למה זה ככה? למה חשבתי את זה? למה? ואז אתה הולך אחורה, רגע, נתתי בו אמון, כי הנחתי שיש לנו את אותו אינטרס. הנחתי שיש לנו את אותו אינטרס, כי ראיתי שהוא מאמין לי. ואז הנחתי ש... עכשיו, מה שעוד יפה בדבר הזה בנוסף לכל, זה הקטע שגם מראה איך המוח מדמה דבר לדבר. המוח עובד על דימויים. ועל הנחות יסוד מכאן ועד הודעה חדשה. אתה מניח שאם אומר לך ככה, כנראה שהוא מתכוון שיש לכם את אותו אינטרס, כנראה שהוא באמת מתכוון לזה, ואם הוא באמת מתכוון לזה, כנראה שיש לכם אינטרס משותף, ואם יש לכם אינטרס משותף איתו, כנראה שגם יש אינטרס משותף איתך, ואם יש לך אינטרס משותף וזה, אז כנראה שאתה יכול להאמין לו, אתה יכול להאמין לו, כנראה שככה, וכו' וכו'. זה מראה איך המוח עובד, וזה גם כן מראה את הפרצות, כי זה הכל הרעינן של דמיונות בסופו של דבר, כי זה לא מחויב. שאתה אומר, אני סומך עליו, על מישהו, זה לא מחויב שאתה יכול לסמוך עליו. אבל במוח יש המון הנחות יסוד. אתה מניח שככה ומניח שככה ומניח שככה ומניח שככה, עד שאתה מניח שאתה יכול לדעת אמון הבן אדם השני. זה מראה את התהליך הקוגניטיבי של המוח והרגשי, ברגע שהוא נותן אמון, איזה טריגרים יכולים לעורר אצל הבן אדם לתת אמון למישהו אחר. כגון, על ידי שהוא רואה שמישהו נתן בו אמון. אוקיי, ועיקר המסר שעובר לתת אמונה של האדם השני, הוא המסר שאתם לא אנשים זרים ושאין ביניכם ניגוד אינטרסים, אלא שאתם שני אנשים קרובים ושיש לכם אינטרס משותף. זאת אומרת, עיקר המסר שאתה מעביר לאדם השני כאשר אתה משדר לו שאתה נותן בו אמון, זה בעצם אתה מעביר לו מסר תת-הכרתי שאומר, תקשיב, אנחנו לא אנשים זרים, אנחנו לא אנשים זרים, ואז במילא יש פה עוד הנחת יסוד שאם אנחנו לא אנשים זרים, כנראה שיש לנו גם אינטרס משותף. והמסר הזה עובר על ידי זה שאתה משדר לצד השני שאתה סומך עליו, שהמשמעות של זה היא שאתה בעצם אומר לו שתפיסת המציאות שלך היא שאתם אנשים קרובים שיכולים לסמוך על השני. זה כאילו, אתה אומר למישהו, תקשיב, אתה יודע, אני חושב שאנחנו אנשים קרובים ושיש לנו אינטרס משותף, ואני אוכיח לך שאני חושב את זה בזה שאני אתן בך אמון. ואז הבן אדם אומר, רגע, הוא חושב ככה, האם זה נכון? ואז הבן אדם לפעמים מושך את זה יותר מזה. כאילו זה סוג של אמירה, אתה אומר לו, אני חושב ש... אתה יכול להגיד למישהו, תחשוב ש... אתה יכול להגיד לו, אתה תראה, יש... תחשוב שהבית יפה. לא רוצה. יש, אתה יודע, הבית הזה נראה לי מאוד יפה. כי אתה לא אומר לו בדוח, תחשוב ש... אתה אומר לו, אני חושב ש... כאילו, אני לא אומר לך תחשוב, לא, אני רק מספר לך שאני חושב ככה. עכשיו פה, עכשיו ויש, אני מספר לך שעכשיו ככה, ויש בצורה סיבובית שאתה עושה פעולה שגורמת לו לשמוע שאתה חושב ככה, ואז מכך הוא מסיק שגם הוא יכול לחשוב ככה. אתה בעיקרון, אני אוסיף פה עוד דבר, בעיקרון בן אדם, אינסטינקטיבית, ברגע שיש לו ספק, תחושת הספק, ספק זה תחושה לא נעימה. עכשיו, בן אדם שיש לו ספק, נגיד אולי הולכים לפגוע בו, דוגמה, אז הוא לא יתן בך אמון. אבל בעיקרון, במוח, ברגע שיש לבן אדם ספק במשהו, אינסטינקטיבית, הוא מעדיף להגיע למקום של ודאות. עכשיו, אם אדם יש לו ספק, אז הוא מחפש איפה אני יכול למצוא את הוודאות הכי קרובה, ואז, אם נגיד יש מישהו ספק, אני יכול להאמין לו או לא? כאילו אם אתה אומר לו, אני מאמין בך, אז אני גם יכול להאמין לו. עוד פעם, ברגע שיש בנם נגיד ספק, נגיד הוא נכנס לזה מסעדה, לא יודע, מה לאכול זה או זה, ואז המלצר אומר לו, מה דעתך לאכול את המנה הזאת? טוב, תן את זה. כי אתה עזרת לו לצאת מהספק. עכשיו, מה שקורה פה,
שאם הבן אדם יש לו בתת מודע ספק, האם הוא יכול לתת בך אמון או לא, אז ברגע שאתה אומר לו, אני מאמין לך, אתה כאילו מעורר לו, אתה כאילו דוחף אותו לכיוון של בוא תבחר באופציה של להאמין. עכשיו, למה זה עובד ככה? למה זה עצמו עובד ככה? כי זה עובד, אז יש פה משהו, או למה זה עובד ככה ומתי זה לא עובד ככה? אז זה עובד ככה. הכל תלוי ממה הוא מרגיש יותר רע. האם, אם הוא מרגיש רע מהספק, ויש לו ספק קטן, ואתה תגיד לו, אני מאמין בך, אז הוא אומר, טוב, למה אני להסתבך עם הספק? הנה, יש כבר מישהו שבחר במקומי, בוא נגיד, הוא מאמין בי, יאללה, גם אני אאמין בו. אבל אם נגיד, הוא יודע שאם הוא יאמין בך, הוא לא יהיה מספיק בטוח בזה, ואז יגרום לו להרגיש רע מספק עוד יותר גדול, אז הוא אומר, לא, אני מעדיף להישאר על הספק, מעדיף להישאר חשדן. אבל אם זה ספק קטן, או ספקות כאלה קטנים, זה הכל תלוי בעוצמות. ככל שאתה משדר לו יותר מחויב, זה מחויב ואפשרי. זה ככה, הבן אדם באפשרי אם אני מאמין בך או לא. אתה אומר לו, מחויב שאני מאמין בך. ואז כאילו המחויב שלך מתגבר על האפשרי שלו. או שמה שאני רוצה לחדד, שזה תלוי בעוצמה של המחויב ובעוצמה של האפשרי. הוא יש לו עוצמה מסוימת של ספק, כאילו, כי זה גם לא תמיד 50-50, לפעמים זה הוא יותר נוטה לכיוון מסוים. והמחויב שלך, ככל שהוא יותר מחויב, ככל שהוא יותר מוכח, שאתה באמת נותן אמון, ככה, כאילו אם נגיד לדוגמה, אתה אפילו מראה לבן אדם שאתה מתאמץ עבורו, עושה עבורו, מה, אם הוא כל כך מתאמץ, המשקיע בזה, כנראה שהוא באמת אוהב אותי. אז הוא באמת אוהב אותי, כאן, הוא באמת רוצה את האינטרס שלי, אז אני יכול לסמוך עליו. זאת אומרת, זה סוג של אפשרי מול מחויב. הבן אדם בא מנקודת מוצא של אפשרי, ואתה בא מנקודת מוצא של מחויב, אז המחויב שלך מתגבר על האפשרי שלו, וזה תלוי בעוצמה של המחויב, תלוי בעוצמה של האפשרי. ואם אתה משדר לאדם השני ביטחון מלא, עכשיו רק אני רוצה לחדד שתסתכלו קודם על המחויב האפשרי, שזה כאילו בסופו של דבר כל המשחקים האלה זה משחקים של מחויב האפשרי. כל הסיפורים האלה, אתה, כמה אתה בטוח ש... ועכשיו בוא נהפוך לך את זה, או בוא נדחוף אותך לצד כלשהו. כי באופן עקרוני, אין בן אדם שהוא בטוח ב-100% בצד אחד של המטבע, אין דבר כזה. כל בן אדם יש בתוכו את הספק לגבי כל דבר שהוא חושב. עכשיו השאלה היא, זה כמה אתה מפעיל עליו את הלחץ של המחויב שלך ביחס לאפשרי שלו. יש פה את הטכניקות, איך להחליף, מחויב, אפשרי. ואם אתה משדר לאדם השני ביטחון מלא, דיינו שאתה בוטח בו באופן מלא, הרי שבכך אתה בעצם משדר לו, שמבחינתך מחויב המציאות שאין לכם ניגוד אינטרסים, אלא ששניכם יש לכם אינטרס הדדי, אינטרס משותף שאתם יכולים לסמוך אחד על השני. הנה, ראיתם, ניחשתי נכון את מה שהיה כתוב בהמשך. אוקיי. כי האדם השני, יש לו שתי אפשרות איך להתייחס אליך. האם להתייחס אליך בחשדנות או לתת בך אמון. אפשרות עלינו לשנות על הספק הטבעי שיש לאדם. האם יש לכם אינטרס משותף, אתם פועלים כישות אחת שרוצה בטובת עצמה, או שם יש ביניכם ניגוד אינטרסים שאז כל צד צריך להגיע לעצמו. זאת אומרת, יש שתי תפיסות. יש תפיסה של אנחנו ישות אחת, יש לנו אינטרס משותף, והאינטרס של שלנו זה שיהיה טוב לרצון המשותף שלנו, או שיש שתי ישויות שונות שכל ישות מנסה לבטל את הרצון של השני. וכאשר אתה מראה משדר לאדם השני שאתה נותן בו אמון ללא ספקות כלשהם, יש פה עוד חידוד שאתה נותן בו אמון ללא ספקות. זאת אומרת, יש... אתה נותן בו אמון ללא ספקות, ואז כאילו אתה משדר לו יותר מחויב. כאילו אם אתה משדר למישהו שיש לך ספקות אם לתת בו אמון או לא, אז הוא אומר, רגע, גם הוא יש לו ספקות, אז אולי גם אני, אז הוא מזדהה איתך גם על הספקות. עכשיו, מה אני לא יודע אם כתוב פה, אבל אני אגיד את זה בכל מקרה, מתי, בוא נראה, מתי אתה כן צריך להראות לבן אדם השני שיש לך ספקות אם לתת בו אמון או לא? כאשר זה הרי לו חשוד מדי שאתה נותן, כאילו לפעמים בן אדם, תסתכלו, יש, אני נותן בך אמון בלי שום ספק. וואלה, זה, כאילו אתה לא משדר לו, אתה יודע, כי בדיבור, לפעמים אתה יכול לשדר לו שיש לך ספק לגבי אם לתת בו אמון או לא. עכשיו, הרעיון הוא, שכשאתה משדר למישהו שאתה נותן באמון, אתה שדור שאתה נותן באמון לי ספק. כאילו, תשים לב בדיבור שלך שאתה לא מבטא שום מילה של ספק אם נתת באמון או לא. אבל מה שאני מוסיף, אני אומר, שלפעמים אם אתה תשדר למישהו שלך מחויב באופן טוטלי לתת בו אמון, דווקא יכול לגרום לו לא לתת בך אמון. זה שמה פחות אמין שאתה נותן באמון. לדוגמה,
אם נגיד שני אויבים, כמו בסרטים, שני אויבים, ועכשיו אתה תגיד למישהו, אחד מהאויבים אומר לאויב שלו, אומר לו, אני נותן בך אמון בלי שום ספק. רגע, רגע, מה זה אמון בלי שום ספק? הרבנו קודם, אולי אתה עושה להם מניפולציה, ופה הדרך היא שאתה מראה לו הזדהות עם הספק שלו. אתה מראה לו הזדהות עם הספק, כשאתה אומר, נכון שרבנו וככה וככה, ולא יודעת אם לתת בך אמון או לא, אבל עכשיו אני נותן בך אמון בגלל שמשהו. זאת אומרת, לפעמים אתה כן צריך להציף החוצה את הספק, ואחר כך לתת את ההכרעה של האמון. אתה הבנת אתה? יש מצב שאתה אומר למישהו, הוא יש לו ספק. יש מצב שאתה אומר לו, רק מחויב שאני, לא נותן, שאני נותן בך אמון, אבל לפעמים הרק מחויב הזה הוא יותר חלש, ואם עכשיו אתה תגיד לו שיש לך ספק, וגם אתה נותן בו אמון, הוא יגיד, אז זה יהיה פחות חזק. זאת אומרת, אם מישהו בא מנקודת הנחה של יש לי ספק אם לתת אמון או לא. עכשיו, יש שתי דרכים מה אתה יכול לעשות. אחד זה, אני נותן בך אמון באופן מוחלט טוטלי. שתיים זה, יש לי ספקות ואני נותן בך אמון. עכשיו, השאלה היא מה יותר חזק, לכאורה. אם אתה אומר למישהו, אני נותן בך אמון בלי שום ספק, אתה אפילו לא מזכיר את זה שיש ספק, אז זה יותר טוב, כי זה כאילו מחויב טוטלי. אבל אומר, לפעמים הבן אדם הוא מאוד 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 חשדן, ואם אתה תיתן בו ספק, ואם אתה תיתן בו אמון בלי שום ספק, זה יגרום לו לחשוד בזה שאתה נותן בו אמון בלי שום ספק. כאילו יותר טבעי לו, יותר הגיוני לו לשמוע את הספק ולשמוע שאתה נותן בו אמון בכל זאת, ואז הוא אומר, כאילו הוא אומר, כן, גם הוא לקח בחשבון את השיקול של הספק שלי. זאת אומרת, כי אם לפעמים אתה אומר למישהו, תן בך אמון בלי ספק, הוא אומר, רגע, מה, הוא לא זוכר מה היה פעם? מה, הוא לא ככה וככה? למה שאני נותן בו אמון? אבל אם אתה מראה לו, אז הוא כאילו לא נותן אמון בנתינת האמון שלך בו. הוא אומר, כן, נכון שהוא נותן בי אמון, אבל הוא רק לא, לא יודע שלא צריך לתת אמון אחד בשני. אבל לכן לפעמים, מה שכן אפשר לעשות, זה להראות לו את המקום שגם לך יש ספקות לגביו, ולתת לו את אחר כך את המקום שלך, כאילו לתת לו, לשדר לו בצורה כזו או אחרת שאתה מודע לספקות, ולשדר לו את הנתינת אמון, ואז לפעמים זה יותר אמין מאשר אם היית אומר לו רק כשאתה נותן בו אמון. אתה הבנת אתה? מה הבנת אתה? דבר, דבר, מה הבנת? שזה לא יראה כמו משחק, שפתאום שכחת את כל הספקות, כדי שתציף אותם כדי ש... ואתה צריך לשאול את עצמך, בזמן אמת, איפה לדעתך יש יותר סיכוי שזה יישמע לא הגיוני? איזה סיפור לדעתך יישמע לא יותר הגיוני? שאתה נותן בו אמון בלי ספק, או שאתה נותן בו אמון עם ספק? אני צריך לשים לב שבכל אחד יש חיסרון ויתרון. אם תגיד לו רק אמון בלי ספק, אז יש חיסרון, אומר, רגע, מה עם ספקות? אם תגיד לו, כן, יש ספקות, ובכל זאת אתה נותן בך אמון, הוא יגיד, גם אתה יש לך ספקות. לכן צריך לדעת לעשות את זה בצורה, לכן צריך לדעת לשחק עם המינון, שאתה גם מראה לו שיש לך את הספק, אבל גם אתה אומר לו, לא, אין לי בכלל שום ספק. משהו כזה. עכשיו, איזה עוד שכל יש בדבר? מה ההיגיון בלשדר לבן אדם השני שגם לך יש ספק אם לתת בו אמון או לא? מה ההיגיון? ההיגיון הוא כזה. ברגע שאתה אומר למישהו, תחשוב שמשהו מסוים, הוא אומר, רגע, זה אני אמרתי, הוא אמר, למה שאני אמין לו? אבל אם לדוגמה, אתה מתלבש כמו הבן אדם השני, נראה כמו הבן אדם השני, הכל כמו הבן השני, ואתה אומר לו משהו, הוא אומר, רגע, זה אני אמרתי את זה. עכשיו, מה זה אומר פרקטית? שאם לבן אדם יש ספקות, מאוד רציניים לתת בך אמון או לא, ואתה... הוא אומר לו, אני נותן בך אמון. הוא אומר, כן, אז הוא נותן בי אמון, אבל הוא זה לא אני. אבל אם אתה מראה לו שגם לך ספקות כמוהו, אז הוא אומר, רגע, זה אני אמרתי את זה. זה כאילו, זה מתוך המחשבה שלי הגיעו למסקנה לתת אמון. אתה מבין את הכוונה? מה, זה מורכב לך מדי? לא, זה פחות אמרתי. אסביר לך. אם עכשיו אתה אומר למישהו, נגיד שמישהו עומד. עומד. זה לא כתוב פה, זה אני מוסיף. מישהו נגיד עומד לדוגמה, ואתה... אומר, ואתה יושב, ואתה אומר לו, מה אתה חושב על זה וזה? עכשיו, אז הוא אומר, זה הוא אמר, זה אני אמרתי. אבל אם נגיד הוא עומד, וגם אתה עומד, ואתה אומר לו את הדבר, אז הוא נראה לו, מה נראה לו שזה יותר הוא אומר את הדבר?
זאת אומרת, כשאתה אומר משפט למישהו, עד כמה הוא חושב, אני אמרתי את המשפט הזה. עכשיו, למה שבן אדם יגיד, למה שכשאתה תוציא משפט מהפה, שמישהו אחר יחשוב, אני אמרתי את זה, הרי זה לא, אתה, זה לא הוא אמר, זה אתה אמרת. אלא מה, ככל שזה יותר דומה, ככה זה יותר נראה לו, אני אמרתי את זה. מזדהה עם אופן החשיבה. כן, קודם כל מזדהה עם אני. זאת אומרת שבן אדם יחשוב, זה אני אמרתי, זה לא הוא אמר, זה אני אמרתי. עכשיו, אם בן אדם יש לו שיקולים מסוימים, ואתה מתעלם של ספקות, ואתה מתעלם מהשיקולים, ואתה אומר, אני נותן אמון, אז זה יכול להגיד, טוב, בוא ניתן אמון, הנה הוא נותן אמון, גם אני ניתן אמון. אבל מהיבט מסוים, הוא אומר, כן, אבל לי, זה ספקות שלא אין אותם. הוא נותן אמון, כי אין לו את הספקות שלי, אבל למה שאני אתן בו אמון? אבל אם אתה מציף לו את הספקות שלו, ואתה בכל זאת מראה לו שיש אמון, אז הוא אומר, זה אני, אז כאילו כשאתה אומר לו, אני נותן בך אמון, הוא כאילו שומע שהוא אמר שהוא נותן בך אמון. אותה חשיבה. כן, כלומר, כאילו מאותו נקודת מוצא הגענו לאותה מסקנה. יש יותר הזדהות של האני. מצד שני, מה אתה זאת אומרת, מבית מסוים, אתה הבנת אותה? כן, אבל זה רק מבחינת שפת גוף או... אני הזכרתי את המילה שפת גוף? לא, כאילו אמרת עמידה. נכון, זה היה בהתחלה, אבל המהות פה זה לא שפת גוף. המהות פה זה עד כמה באופן כללי, הוא חושב שמה שאתה אמרת זה הוא אמר. כן, אבל מאיזה... אני אסביר לך מה הכוונה, אני אסביר לך מה הכוונה, אסביר את הכוונה. נניח לדוגמה, נגיד, שאתה אומר, אני רוצה משהו. נגיד, אני רוצה לעבוד. אוקיי, עכשיו מישהו יגיד לך, תעבוד. אתה אומר, זה הוא רוצה שאני אעבוד, זה לא אני רוצה לעבוד. אבל אם נגיד היית רואה שהנשמה שלך יוצאת מהגוף, נכנסת לתוכו, ומתוכו היא מדברת ואומרת, אני רוצה לעבוד. אני רוצה, כאילו אומרת לך, תעבוד. אתה אומר, רגע, זה אני רוצה זה בכלל. זה הוא, זה אני מדבר דרכו. זה המצב האופטימלי, וגם לזה כמובן יש חסרונות, כי לפעמים בן אדם לא סומך על עצמו, ואם הוא לא סומך על עצמו ואתה תזדהה איתו, אז הוא יגיד לך אני יכול לסמוך עליו, הרי הוא כמוני, ועל עצמי לא סומך, למה שנסמוך עליו? אבל אני נותן פה היבטים מסוימים, צריך להיות מודעים אליהם, שלפעמים בן אדם כן סומך על עצמו, ואז הוא היה רוצה לשמוע שהוא אומר אני יכול לסמוך עליך. עכשיו אם אתה אומר לו אתה יכול לסמוך עליי, זה חלש. אבל השאלה היא זה איך אתה יכול לגרום לו לשמוע את עצמו מדבר דרכך. ואני אומר... אבל למה? למה בן אדם צריך את זה? אם בן אדם סומך על עצמו, למה הוא צריך את ה... כי יש לו ספק, כי הוא לא יודע אם לסמוך עלייך או לא. נגיד שהוא סומך על עצמו, אבל יש לו ספק אם הוא יכול לסמוך עלייך או לא. אבל אם הוא סומך על עצמו באופן לא מוחלט מאוד, למה הוא צריך את ה... כאילו אישור של מישהו אחר. לא, כי יש סיטואציות שאת רוצה לנהל איתו אינטראקציה, את מנהלת עם מישהו אינטראקציה, ואת צריכה לדעת אם לסמוך עליו או לא. את מאוד סומכת על עצמך, אבל עדיין יש סיטואציות שאת כן באינטראקציה עם בן אדם אחר, ואת צריכה לדעת אם לתת בו אמון או לא. אוקיי. אז אני אומר שברגע שאתה מציף את הספקות שלך, שהן הספקות שלו, אז... כשאתה בסוף אומר לו, ועכשיו הוא, ואני בכל זאת נותן בך אמון, אז הוא בעצם שומע את עצמו אומר, ואני בכל זאת יכול לתת בך אמון. מה, זה דברים מורכבים? קצת מודעות, קצת מודעות. אם אתה יושב עם עצמך ואתה מאמין למישהו ואתה אומר למה, אתה מגיע לדברים האלה. זה בסך הכל מסביר מה עובר לבן אדם בתת מודע כשהוא נותן אמון. לא, אבל שאיך אתה יוצר את זה, שהוא ירגיש שהנשמה... לפי רמת ההזדהות, לפי רמת כמה שאתה דומה לו. ואני אמרתי לך, לדוגמה, במקרה הספציפי הזה, לדוגמה. מה? לדוגמה עמידה? לא, אתה עוד פעם נתפס לי לשפת גוף. אני אמרתי לך. כאילו להגיד לו מה שאתה... זה יותר מדויק. לא. מבנה החשיבה, אופן... אני אבל לא אמרתי את זה פה עוד פעם, זה נושא אחר. אני אמרתי פה טכניקה אחרת. הסכנות שלך, שמגיעו מכאן לשם. זו כאילו מניפולציה. אבל איך אתה מגיע למצב? רגע, אתה עצרי שנייה, הוא עוד לא הבין את התשובה לשאלה שלו. תסביר לו אתה בבקשה מה אתה הבנת. אתה מצליח לעלות על האופן חשיבה שלו, בזה שאתה רואה שיש לו ספקות, אתה מעלה, מציף את הספקות האלה, ואתה אומר שהם שלך גם. אבל אתה ממשיך לחשוב, כאילו אם הוא היה צריך לחשוב על מה ההמשך של הספקות שלו, אז אתה עושה את זה. אתה ממשיך לחשוב על הספקות, ובסוף אתה מגיע להבנה שאתה יכול כן לסמוך עליו למרות הספקות.
אז הוא עובר איתך את התהליך הזה, כאילו שהוא חשב את זה והגיע למסקנה הזו גם. אני מסכים איתך כדי, התחלת איתו מאותם... אותה נקודות מוצא. אתה הבנת? כן. מה הבנת? אתה מראה שיש לכם אותם ספקות. וזה יוצר סוג של... ואז בעצם, כשאתה אומר אני מסיק ש... אז הוא בעצם שומע שהוא מסיק ש... הוא שומע יותר. השני הספקות זה סוג של ודאות בסופו של דבר. כי אתה כאילו יוצר איתו הזדהות על הספק, ואז אתה אחר כך אומר לו, טוב, וזאת המסקנה, אז הוא אומר, וזאת המסקנה. עכשיו, ואף על פי כן, פה, במאמר דווקא היה כתוב שתשדר לו פחות ספקות, אל תשדר לו ספקות, תן לו מוחלט, אני מחויב שאני אתן בך אמון. עכשיו, זה עניין שצריך לשחק עם המינונים. צריך לשים לב, כי לפעמים את אמון אני אתן בך אמון, ואתה רואה שהוא לא נתן בך אמון, אז תציף את הספק, ועוד פעם תסגור את ה... ועוד פעם תסגור את זה, תגיד לו, לא, כן, וכן יש בך אמון. ואם אתה רואה שהוא עדיין נותן אמון, אז תציף עוד פעם את הספק. זה כאילו תהליך כזה שאתה משחק עם שני הכוחות. אתה אומר, אני רוצה לגרום לו לתת בי אמון. אתה אומר לו, אני נותן בך אמון. אוקיי, ואז הוא אומר, רגע, אבל יש ספקות. אתה אומר לו, כן, אבל גם לי יש ספקות. אתה אומר, נגיד שהוא רואה שהוא לא נותן בך אמון, אתה אומר, אבל גם לי יש ספקות. ואז, ובכל זאת אני נותן בך אמון. ולפעמים, אני אקצין עוד יותר, ולפעמים נגיד, הוא אומר, לא, אני לא נותן בך אמון, אז אתה צריך להגיד לו, כן, גם לי ספקות ואני לא נותן בך אמון. כאילו, להיות איתו במקום שלו של לא נותן בך אמון, כאילו להזדהות איתו. ומשם לצאת עוד פעם למקום של אני נותן בך אמון בלי ספק. למרות הספק, בלי ספק. אז השיחה מתנהלת עם כל מיני דוגמאות והכל, ומה שמאחורי זה זה. נסביר את המאחורי זה. אוקיי. וכאשר אתה עכשיו, כל הדברים האלה זה דברים שקורים בתת מודע של הבן אדם בכל מקרה. אני רק מסביר מה קורה שם, כי זה בכל מקרה קורה שם. כשאתה מראה ומשדר לאדם השני שאתה נותן בו אמון ללא ספקות כלשהם, הרי שבכך אתה משדר לתת המודע שלו, שלפחות מבחינתך תפיסת המציאות הנכונה היא תפיסת המציאות שיש ביניכם הסכמה הדדית ושיש אינטרס משותף. וכאשר האדם השני רואה אל מול עיניו, שאתה כאדם זר, מתייחס אליו כאל אדם קרוב, גם שאתה נותן בו אמון, וכיוצא בזה על ידי זה בתת המודע של האדם השני, מתחזק את תפיסת המציאות שאומרת שאתם אנשים קרובים ושם אליו כן יכול לסמוך עליך. וכמובן, שאם אתה מראה חשדנות מול האדם השני, הרי שזה גורם גם לאדם השני לחשוד בך, כי האדם לא חושד בעצמו. למרות שיש כאלה שחושדים גם בעצמם, דענו האדם בהחלט נותן אמון בעצמו וסומך על עצמו, שהוא לא נסה לפגוע בעצמו ולעשות רע לעצמו. שזה בעצם אומר שאם אתה מראה למישהו שאתה חושד בו, הרי שבעצם אתה מראה לו שאתה עצמך לא חושב שיש הזדהות מלאה בינך לבינו, כי אם היית בחוות הזדהות מלאה מולו, עד כדי כך שכאשר היית מסתכל עליו היית רואה את עצמך ממש, הרי שאתה נותן בו אמון בדיוק כמו שאתה מאמין לעצמך. ואם אתה מראה למישהו שאתה לא נותן בו אמון, הרי שבעצם אתה משדר לתת המודע שלו את המסר שאומר שאתה עצמך חושב שהוא אדם זר, ושאתה עצמך לא מתייחס אליו כאילו הוא עצמו, אז אתה עצמך ממש. אם אתה בעצם אומר למישהו שאתה לא מתייחס אליו כאילו הוא עצמו, זה אתה עצמך ממש, הרי שמלה מחויב שהוא לא ייתן בך אמון, כי אתה עצמך אמרת לו שאתה עצמך לא חושב שאתה והוא זאת ישות אחת. בוא אני אסביר. אסביר כזה דבר. במצב האופטימלי ביותר בעולם, כשאתה מסתכל על בן אדם, אתה בעצם רואה את עצמך. יש מצב, כמו שאתה מסתכל במראה, אתה אומר זה אני, יש מצב שאתה מסתכל על בן אדם, אתה אומר זה אני, ברמת ההזדהות הרגשית. עכשיו ככה, אם אתה אומר לבן אדם, עכשיו אם אתה משדר לבן אדם, נגיד שמישהו לא מאמין לך, מישהו לא רוצה להיות במחיצתך, מישהו לא נותן בך אמון, מישהו לא סומך עליך, הרבה פעמים זה נובע מכך שאתה שידר, אתה אומר, למה הוא לא סומך עליי? כי גם אתה שידר, אתה לא שאתה לא סומך עליו. מה הקשר? אבל למה הוא לא סומך עליי? כי אם אתה אומר למישהו, אני לא סומך עליך, אתה בעצם אומר לו, אני... אתה אומר לו בעצם, אני לא רואה בך את עצמי. אז הוא אומר, רגע, אם אתה לא רואה, כאילו, אתה כאילו אומר לו, תקשיב, אני לא חושב שאני יכול לסמוך עליך, אני חושב שאתה בן אדם זר, ובתפיסת המציאות שלי אנחנו שני אנשים שונים. אז הוא אומר, רגע, אם אתה במו פיך אומר לי, במו התנהגותך אומר לי שאנחנו שני אנשים שונים, אז למה שאני אסמוך עליך? אם אתה אומר למישהו, אני לא נותן בך אמון, או שאתה משדר לו שאתה לא נותן באמון, אתה בעצם אומר לו, תקשיב, אתה רוצה לדעת אם אתה יכול לתת בי אמון או לא? או במילים אחרות, אתה רוצה לדעת אם אני באמת חושב, האם אני באמת דואג לאינטרס שלך? לא. אתה כאילו אומר לו, אני
רואה אותנו כשני אנשים נפרדים. אז אם מישהו אומר לך שהוא רואה אותך ואותו כשני אנשים נפרדים, אתה אומר, או, אז אתה עצמך אמרת לי שאתה רואה אותנו כשני אנשים נפרדים, אז למה שאני רואה אותנו כבן אדם אחד? יש? ואנו, גילוי החשדנות שלך כלפיו הוא בעצם הוכחה לכך שאתה לא חושב שאתה משות אחת, ושאתה מתייחס אליו כאל אדם זר. כי אם אתה מתייחס אליו כאל אדם קרוב, הרי שאתה נותן בו אמון. ואם אתה לא נותן בו אמון, הרי שזה אומר שאתה מתייחס אליו כאל אדם זר. ואז במילה, גם הוא לא ייתן בך אמון, כי אתה עצמך חושב שהוא אדם זר. ועוד אוסיף ואומר, כי לפעמים האדם השני מצפה שלא תיתן בו אמון בלי לחשוד בו. זה ביום מה שבאנו קודם. ואם הוא יראה שאתה נותן בו אמון בלי שום חשדנות, זה דווקא עלול ליצור עצור חשדנות כלפיך. לפעמים יש בן אדם שהוא מצפה, שהוא בוא נגיד, אם אתה תיתן בו אמון בלי לשדר חשדנות כלפיו, זה יהיה עוד יותר חשוד בעיניו. ואם אתה תגיד לו, אני נותן בך אמון, אז הוא יגיד, רגע, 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 זה מנסה לעשות את המניפולציה, כי לא יכול להיות שהוא נותן בו אמון. זה לא הגיוני שתיתן בו אמון בסיטואציה מסוימת, כי זה גורם לכך שהוא יסתכל לך בצורה מוזרה, שאתה מיד נותן בו אמון בלי שום חשד. מצד אחד זה יכול לגרום לו לחשוב, שכנראה יש לך אך ורק כוונות טהורות, ושברור לך שיש לך אינטרס משותף איתו, ושבגלל זה אתה נותן בו אמון. אבל זה גם יכול לגרום לך להיראות חשוד, בגלל שאתה פועל בצורה שיותר מדי לא צפויה מבחינתו של אדם השני, כך שצריך לדעת להתנהג בחוכמה, ולפעמים לשדר לו שכן יש לך חשד כלפיו. עכשיו, מה סוף המשפט? מי יקרא אותו? אתה תקרא את המשפט האחרון. ואתה, כשמישהו נותן בך אמון, האם זה אומר שהוא באמת נאמן לך? האם גם אתה באמת יכול לתת בו אמון? זהו. ואתה, כשמישהו נותן בך אמון, האם זה אומר שהוא באמת נאמן לך? האם גם אתה באמת יכול לתת בו אמון? כאילו, אחרי שסברתי פה את הטכניקה, איך על ידי שכשאתה נותן במישהו אמון, זה גם נותן בך אמון, אתה עכשיו צריך להיות זהיר. אם מישהו אומר, אני מאמין לך ומשדר לך שהוא קרוב, כמו לבן ויעקב, אני אחיך, אני זה, אני זה, אני זה. רגע, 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 אולי בכלל הוא לא נותן בי אמון ולא כלום, רק מנסה לעשות את המניפולציה כדי שאני אאמין בו. ואז הוא צריך להעלות לספק. ואז אתה צריך להתחיל לבדוק מה האמת. לא, לא, אבל עדיין זה לא יעזור, כי עדיין, ואז הוא מעלה את הספק, ואז הוא אומר, אבל עדיין... כשאת, יש לך ספק, האם אני יכולה לתת במישהו אמון או לא, את צריכה באופטימלי לבדוק מה האמת. האם אני באמת יכולה לתת בו אמון על סמך עובדות ממשיות, או שבגלל שהוא שידר לי שהוא מאמין בי, אז גם אני מאמינה בו. מה נסגר? נגיד לדוגמה, הרצון שלך, הוא אומר לך, תני בי אמון, אני דואג לאינטרס שלך. תראה, אני עושה לך דברים טובים. מה האינטרס שלו? יכול להיות שיש לו אינטרס בכלל אחר, יכול להיות שיש לו אינטרס בכלל אולי לגנוב אותך ולדפוק אותך ברצונות אחרים. זאת אומרת, רגע, אבל הוא עושה לי טוב, כן, אבל הוא גם עושה לי גם רע. צריך להיות ערניים לדברים האלה. כאילו שאתה, מישהו... תן לך את המקום הזה. מקום טריקי כאילו. זה מקום טריקי כשאתה לא מודע לעצמך. אם אתה יודע מה עובר לך במוח של עצמך... אם אתה לא יודע מה עובר לך במוח של עצמך... אם אתה לא יודע, אז עובדים עליך. אם אתה לא יודע, אז עובדים עליך. אבל בן אדם נורמטיבי, בריא בנפשו, בן אדם נורמטיבי בריא בנפשו, שכל פעם שהוא מרגיש משהו, הוא שואל את עצמו למה אני מרגיש את זה, אז בזמן אמת, דוגמה, נגיד שבן אדם כועס, הוא שואל את עצמו למה אני כועס, למה אני כועס, או נגיד בן אדם מבין משהו, רגע, למה אני מבין ככה ולא אחרת, אז בזמן אמת, כשהוא מרגיש שהוא מאמין למישהו, רגע, למה אני מאמין לו? באמת, אני מאמין לו, שפשוט אין לי כוח להיות בספק אם מאמין לו או לא, והוא אמר לי, טוב, תאמין לי, אז אני מאמין לו. אבל זה יותר קל כשיש למשל ממך בן אדם, אבל כשאתה עושה את ה... כשאתה מנסה לחשוב מה על הרצונות שלך, לדוגמה, על המניפולציות של הרצונות, זה מקום מאוד קשה. תודה רבה. זה משהו שאני חיה עליו שנים. כאילו, אני עבד של הרצונות, אז פתאום לחשוב מה האמת, זה... זה מקום טריקי מאוד. בסדר, כי, ואני אגיד לכם יותר מזה במניפולציה של הרצון, שהוא אומר לך, לך תעשה, אתה אומר, זה אני רוצה, לא בטוח, זה אתה רוצה, אולי זה הוא רוצה בכלל. נכון.
מקום אז זאת אומרת, זה אני רוצה, אתה רוצה או הוא רוצה והוא דיבר דרכך ואתה חושב שזה אתה וזה בכלל מישהו אחר? אבל ככה זה מרגיש הרבה פעמים, שזה פשוט ישות נוספת, או עוד 20 ישויות בפנים. כן, אבל אם באמת היית מרגישה שזה מישהו אחר, לא היה אכפת לך מה הם רוצים, שיריבו ביניהם. הבעיה שאת חושבת שהם גורמים לך לחשוב שזה את רוצה. נכון, זה אני אומרת שזה טריקי מאוד. זה לא כמו... המטרה של הדבר הזה הייתה להראות איך עובד היבטים מסוימים של איך עובד העניין של נתינת אמון. הרצון יותר מעניין. אותך. ואני אומר לך שאם לא תביני את זה, לא תביני את הרצון. ואם לא תביני את הרצון, לא תביני את זה. אחד תלוי בשני, זה בסוף אותו דבר. יש פה טריגרים שמופעלים. זה בסוף הכל עובד על אותו פרנציפ. מחויב ואפשרי. מה יותר מחויב לי? הוודאות שלו או הספק שלי? אם אתה מחויב לך הוודאות שלו באמון, זה מתגבר על הספק שלך אם אתה בו אמון. זה הכל עניין שמחויב אפשרי. זה לא מתחבר לי לרצון. זה לא מתחבר לי לרצון. הנה, מה עכשיו היא עשתה? היא דיברה באופן מחויב. נכון. לא? את אלוהים? אני לא זוכר, זה שקראת ספר לא אלוהים, זה לא הופך אותך לאלוהים. מה זה לא מתחבר? אני לא חושב. תגידי, זה לא מתחבר לי. כרגע, מה זה לא מתחבר? נכון, כרגע לא מתחבר לי. כרגע אולי אחר תראי, בסוף זה בטוח חייב להתחבר, כי זה שייך לאותה מציאות, נכון? טוב, אני אומר שמפה אפשר לחדד עוד... תקשיבו, מפה אפשר לחדד עוד דברים, מפה אפשר לחדד עוד דברים, שככל שאתה נתפס כיותר מחויב בעיני השני, כאילו השאלה בעצם אני שאלתי זה איך אתה יכול להראות לצד השני שמה שאתה אומר זה מאוד מחויב. ואני אומר שיש פה עוד טכניקות, זאת אומרת, אם לדוגמה אתה אומר לו יש אחרים שמאמינים בי, אז אתה תשמע יותר אמין כשאתה אומר לו אני מאמין בך. אם אתה, יש דברים שמגדילים את כמות כמה אתה מחויב, ואז כאילו... איך עושים את זה באמת? איך אתה... אז הנה, תראה, קודם כל אתה לך פה דוגמה, אתה תראה, זה דוגמאות כלליות שצריך לפתח אותן. איך אתה כאילו... מה, בוא נפתח את הדוגמה הספציפית הזאת. אתה גורם לבן אדם לחשוב שאתה מאמין בו. יפה. אז בוא נחשוב בי... אתה לא יכול להגיד לו, אני מאמין בך, וזהו, פה זה נגמר. קודם כל, תקן, נכון. לא, אבל זה לא נגמר פה, נכון, לא. אבל תראה, בהתנהגות שלך לפעמים, נגיד שאתה רוצה לנהל מסע ומתן עם מישהו, אתה רוצה שהוא יאמין בך. ככל שאתה מראה לו יותר חשדנות, טוב, תקשיב, אתה אנחנו חותמים על החוזה, רגע, ואיזה סעיפים להכניס בחוזה? רגע, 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 זה מנסה לדפוק אותי, אחרת מה הוא צריך כל הזמן יושב לי על הסעיפים של החוזה, ומה פה, מה שם? אם הוא באמת בא בכוונות תאורות, אז מה הוא כל הזמן מתעסק לי ב... כמו נגיד שמישהו נכנס איתך לעסק, והוא כבר מראש אומר לך, וכשנפרק את העסק, מה יהיה? אנחנו נכנסים לעסק, או שעכשיו מתמקד לי במה יהיה כשנפרק את העסק? כאילו, אתה באת בשביל לעשות אקזיט, או באת בשביל להתקדם? אתה מבין? דוגמה, הנה דוגמה, נגיד, שאתה בא למשקיע, שיש פה כל מיני היבטים, נגיד שאתה בא למשקיע שהוא רוצה להשקיע לטווח ארוך, ואתה, הוא שואל אותך, מה האינטרסים שלך כיזם? ואתה אומר לו, אני רוצה לעשות אקזיט. מה אתה בעצם אומר? אני לא מאמין במוצר של עצמי. כי אם אתה מבין במוצר של עצמך, למה שתרצה למכור אותו, לדוגמה. אתה מבין? אז זה סוג של, אז זה אותו תהליך, של אם אתה לא נותן אמון במוצר של עצמך, למה שהוא ייתן אמון במוצר שלך? עכשיו, מה זה נגיד אני נותן בך אמון? תשים לב, תקח את זה, את הרעיון הזה, כתרגיל. השבוע הקרוב, כשאתה פוגש אנשים, כשאתה מדבר איתם, תבדוק, האם אתה משדר להם אני סומך עליך או אני לא סומך עליך? אם אתה משדר למישהו מהעובדים שלך נגיד אני לא סומך עליך, זאת אומרת, אם הוא לא סומך עליי, כנראה שהוא חושב שגם אני לא צריך לסמוך עליו. כאילו, אם הוא לא סומך עליי, הוא בעצם חושב, הוא בעצם אומר, כאילו, אתה בעצם אומר לו שאתה חושב שלא יש אינטרס שונה משלך. אז הוא אומר, רגע, עכשיו, אז אם לא היה ספק אם הוא צריך לסמוך עליך, אתה נגיד אומר למישהו, תקשיב, תעשה בבקשה את זה, תעבוד יותר קשה. הוא אומר, אני צריך לסמוך עליו או לא? אם אתה משדר לו, אני סומך עליך. מה, הוא סומך עליי? כנראה שיש לנו את אותו אינטרס. אוקיי, אז אני יכול לסמוך עליו, שהוא אמר לי, תעשה ככה וככה. אבל אם נגיד אתה אומר למישהו משהו, ואתה כל הזמן יושב לו על הראש בקטע שאתה לא סומך עליו. הוא אומר, רגע, הוא לא סומך עליי. כנראה שהוא חושב שאני צריך להיות עוין כלפיו. אז אני גם כן יהיה עוין כלפיו, ולא אסמוך עליו, על מה שהוא ביקש ממני. הנושא של האמון והסומך, הוא מתבטא בכל מיני דברים. את רוצה אתה לתת עוד דוגמה? אין לי עוד דוגמה, אין לי. אין לי דוגמה לראש, נוספת. בוא נמציא דוגמה. בוא נמציא דוגמה. נגיד דוגמה בחנות.
נגיד אתה מוכר למישהו משהו. אני רוצה דוגמה, נגיד שאתה מוכר למישהו משהו, והלקוח אומר לך, אני צריך ככה וככה. לפעמים, יכולים להיות שני סוג המוכרים. יכול להיות מוכר שאומר, שהוא מראה לך הזדהות עם הרצון שלך, יכול להיות מוכר שגיד לך, לא נכון, אתה בכלל צריך משהו אחר, או אתה לא הבנת מה אתה צריך, או השיקולים שלך לא נכונים, השיקולים הם אחרים. אתה אומר, רגע אחד, אז הוא לא סומך עליי, על מה, על השיקול דעתי, אז למה שאני אסמוך על שיקול דעתו? אנחנו שני אנשים שונים. אבל אם כשבא מישהו עם צורך, ואתה מזדהה עם הצורך שלו, אז הוא אומר, רגע, הוא סומך עליי, זאת אומרת, הוא חושב ששיקול דעתי נכון, הוא סומך עליי, הוא מראה לי שהוא חושב שאני צודק. אז גם אני חושב שהוא צודק. אז יכול לשנות לו, לשפר את זה. כן, אני אומר, אבל אם לדוגמה, נגיד, אפילו נגיד בחנות, נגיד בא לקוח, אומר, אני צריך ככה וככה. קצת טלוויזיה, ואתה אומר לו, לא, אתה יודע, יש מיכל, אתה אומר לו, לא, יש מיכל דברים אחרים, יש פה, יש שם, אמרת לו, תקשיב, לא סומך על שיקול דעתך. אומר, אם הוא לא סומך על שיקול דעתי, למה שאני סומך על שיקול דעתו? אבל אם אתה אומר לו, נכון, אבל פה, אבל שם, שם פה, ואתה מוסיף, ואחר כך בצורה סיבובית, רגע, הוא סמך עליי. אז אולי כשהוא אומר לי ככה, זה אני בכלל אמרתי את זה. כאילו, בבסיס יש הזדהות, אבל בן אדם מוביל לדברים שלו בסופו של דבר, למחירה שלו, כן. מעניין. עכשיו, ואיך האדם גרם לך לתת בו אמון?